אז אתם רוצים לשחק בסדרות, בסרטים, בתיאטרון, אבל אתם לא יודעים איך. אולי הלכתם לחוג תיאטרון כזה או אחר, אולי אתם במגמת תיאטרון בבית הספר, אולי אתם אחרי צבא ואתם מאוד מאוד רוצים להתפרסם או לעבוד במקצוע הזה, אתם לא יודעים אבל איך מגיעים לאודישנים, איך מגיעים לטלוויזיה, איך זה קורה. היי, לי קוראים יונתן שוורץ, אני מנהל בית הספר למשחק של תיאטרון הסטודיו בחיפה, ואני החלטתי בעצם להתחיל לעשות סדרות סרטונים שיעזרו לכם, יענו לכם בגובה העיניים על שאלות שקשורות למקצוע שלי, שזה עולם המשחק, הבימוי, התיאטרון, הקולנוע והטלוויזיה. אני מקווה שהסרטונים האלה יעזרו לכם ויחסכו הרבה מאוד שאלות, למרות שאני מניח שעדיין אנשים יבואו וישאלו אותי כל מיני שאלות, וגם אתם מוזמנים לעשות את זה. אני אגיד לכם בסוף הסרטון איך אתם יכולים להשיג אותי, להגיע אליי ולשאול אותי עוד שאלות. היום הסרטון יתמקד בשאלה איך אנחנו מתחילים את המקצוע הזה, איך מגיעים לטלוויזיה, איך מגיעים לקולנוע, איך מגיעים לתיאטרון. אז אני אנסה לעשות את זה קצר, כי כל אחד בעצם המדיות השונות עובד קצת אחרת. יש קולנוע בטלוויזיה ויש תיאטרון. ואני חושב שהדבר הכי חשוב, הדבר הראשון הכי חשוב זה שתמקדו את הדבר שאתם רוצים לעשות. הצעד הראשון שלכם בתחום. האם אתם רוצים להתמקד בעולם הבמה והתיאטרון, או אתם רוצים להתמקד בעולם המסך, כמו שאני מדבר עכשיו. אני למשל, כשהתחלתי את הקריירה שלי, התמקדתי אך ורק בעולם הבמה, כי זה מה שעניין אותי, ואולי בסרטון נפרד אני אסביר קצת יותר לעומק את ההבדלים המהותיים בין לשחק על במה לבין לשחק מול מסך, כי מן הסתם יש הבדלים בדברים האלה. אבל כרגע אנחנו מדברים בכלל על איך מתחילים ואיך מגיעים למקומות האלה. אז יש שתי דרכים. אני כרגע מדבר על עולם המסך והטלוויזיה, כי עולם התיאטרון הוא באמת קצת יותר מורכב מהבחינה הזאת. כיום להגיע לשחק בסדרות או בסרטים זה יותר נגיש מפעם. יש לכם כל מיני קבוצות, פייסבוק, עניינים, אתם יכולים בגוגל לחפש ויקפצו לכם כל מיני מודעות לגבי מלהקות ומלהקים שמחפשים שחקנים, פנים חדשות, לאו דווקא מוכרות. זה מאוד מאוד טריקי. לא צריך לגשת מיד ולהגיד כן לכל דבר, כי יש כמה חוקים בדברים האלה, ויש המון המון הונאה וסוכנויות למיניהם שבאמת בעצם לוקחות את החלום שלכם, מעברות את העיניים שלכם, מבטיחות לכם כל מיני דברים, ולמעשה רק לוקחות את הכסף שלכם. אז בסרטון אחר אני אגיד איך תדעו מה לגיטימי ואיך תדעו מה לא לגיטימי. בסרטון הזה אני אגיד דברים טיפה יותר כלליים. לא אכנס ממש ספציפית לדברים. אז כדי להגיע לקולנוע ולטלוויזיה, יש שני מסלולים כלליים שאתם יכולים לעשות. המסלול הראשון, שהוא המסלול הבטוח יותר, אבל הוא קצת יותר קשה ולוקח יותר זמן, זה פשוט להירשם לבית ספר למשחק. אם אתם כמובן בני 18 ומעלה. אם אתם לפני גיל 18, אתם יכולים ללכת למכינות נוער, בכל מיני בתי ספר למיניהם, ולהתמיד במגמת התיאטרון שלכם או בחוגים שלכם, ולחפש סוכנויות שמיועדות לבני נוער. יש כאלה שם בחוץ, חפשו אותם. אם אתם אחרי גיל 18, אז אני ממליץ לכם כמובן ללכת על המסלול של בית הספר למשחק, כי בית ספר למשחק בעצם הוא נותן לכם, הוא חדר כושר. הוא נותן לכם את כל המידע שאתם צריכים בשביל להתפתח באופן אישי, לחזק את היכולות המשחקיות שלכם בעזרת טכניקות משחק, טכניקות של קול ושירה, טכניקות של לשמור על הגוף. אתם זוכים לעבוד עם מיטב האנשים, המורים, הבמאים, השחקנים שעובדים בתעשייה, וגם אתם תהיו בתוך כיתה שלמה שרוצה את אותו הדבר, וסביר להניח שלפחות חלק מהם יעבדו בתחום, כך שאתם גם יוצרים את הקשרים שלכם. אז נא לא לזלזל בבית ספר למשחק, מי שחשב שהוא יכול לדלג על השלב הזה. ובכל זאת, נגיד שאתם לא רוצים בית ספר למשחק, אתם רוצים מסלול מקוצר יותר. אתם רוצים מה שנקרא כרטיס זהב, דלת כניסה. אז זה לא בדיוק עובד ככה, יש מסלול שני, שהוא לא פחות קשה בעיניי, אבל הוא דורש דברים אחרים. זה אומר שאתם לא הולכים לבית ספר למשחק, אבל אתם כן בעצם או יוצרים קשרים על ידי זה שאתם מתמנגלים, הולכים לפרימיירות, מצטלמים עם מי שצריך ויוצרים איתם גם קשרים אישיים, דרך הורים, חברים או לא יודע מה. אם אין לכם את הקשרים האישיים האלה, אז אתם יכולים
פשוט להפוך להיות אוטוריטות בעצמכם, ליצור ערוץ יוטיוב, להיות טיק טוקרים, משפיענים, אינסטגרמים וכו' וכו', להפוך להיות אנשים משפיענים. ואז אם יש לכם איזשהו כישרון משחק בסיסי לפחות, אז ייקחו אתכם לכל מיני הפקות כאלה ואחרות. בכל אחד מהמסלולים האלה יש יתרונות ויש חסרונות. אני כמובן חסיד גדול של בתי הספר למשחק בגלל הדברים שאמרתי קודם. היתרונות של לא ללכת לבית ספר למשחק זה שבאמת יש לכם יותר שליטה ואתם עושים את זה בזמנים שלכם, אבל אתם צריכים הרבה מאוד משמעת עצמית בשביל להתמיד ולעבוד בתחום, מה שנקרא, לעבוד בתחום של לפרסם את עצמכם וליצור ערוץ שהוא מספיק מעניין, שהרבה אנשים יראו אותו ושאנשים ישימו לב אליו, אנשים בתעשייה אני מתכוון. אז זה לא פחות קשה למעשה מאשר ללכת לבית ספר למשחק, אבל זה יכול להיות מסלול יותר קצר ויותר אולי יצירתי או שמתאים לפרסונה האישית שלכם. החסרונות בסופו של דבר באים מהמקום הזה של ברגע שאתם כן דווקא, בוא נגיד שאתם פותחים את הדלת, בוא נגיד שאתם מצליחים לעשות איזושהי סדרה או סרט ואפילו מקבלים תפקיד משמעותי, יש הרבה מאוד שחקנים שם בחוץ שנסקו לרגע והתרסקו אחרי, לא יודע, שנה, שנתיים, ופתאום לא שומעים מהם יותר. על הדבר הזה אני אדבר בסרטון נפרד גם, על התופעה הזאת ואיך נמנעים ממנה, אבל בגדול אני לא בטוח שזה מה שאתם רוצים. אם יש לכם חלום לעבוד בתחום, אז זה לא מספיק רק לפרסם את עצמכם, אתם בהחלט צריכים גם לפתח את עצמכם. ואם אתם לא הולכים לבית ספר למשחק, אז לפחות אתם צריכים למצוא את המורים הנכונים ואת הקורסים הנכונים שיכולים לעזור לכם לפתח את עצמכם גם תוך כדי עבודה. רוב השחקנים עושים את זה, רוב השחקנים הולכים ומפתחים את עצמם בקורסים ועניינים, לא להסתפק רק בעבודה עצמה. טוב, הסרטון הזה מתחיל להיות טיפה ארוך מדי, אני רוצה להגביל את עצמי לסרטונים קצרים וענייניים. אם אתם רוצים לדעת עוד פרטים על איך מתחילים את המסלול הזה של עבודה בסרטים, עבודה בסדרות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, לינק יהיה מתחת לסרטון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. בהצלחה.